אנסה קצת, נתחיל להראות לך, אני אנסה קצת להתייחס לדברים, ותן לי ברשותך, אני אנסה את זה, את זה שיש לי מיקרופון גם לשאול שאלה את מי, בסדר? אז קודם כל, אתה צודק מה שאמרת בראשית הדברים, שגם מגלימה היא שהוא התייחס לאותה מקומות. אבל הוא מתקומם נגד הרעיונות של גורם, משום שאני פשוט אמרת, אני לא צריך לחזור על הדברים, אני חושב שיש פה נקודה מאוד חשובה. הוא רואה ערך בעולמות התוכן של ההלכה שגורן מוכן לוותר עליו. והוא רואה, ואני חושב שפה יש לנו שאלה תורת משפטית, אני כלומר לא יכולתי לעסוק בהרצאה, אבל יש פה ויכוח תורת משפטי קלאסי. האם המשפט יש ערך של עצמו, יש חשיבות להסברים השונים, הם מבטאים, משקפים משהו, או לא. וזה באמת הרצוג משקף תפיסה מסוימת שרואה בתכנים הללו דווקא איזשהו ערך. עכשיו, אתה צודק שהדברים של הרצוג לא בשבילים, אני אמרתי, הכתבים שאיתמר פרסם הם לא כתבים בשבילים, והרצוג, אני, למרות שהכתבים של גורן פה הם יותר קוהרנטיים, אני באמת חושב שהרצוג, כשאתה עברת את זה, בחושב האחרונים, אני כתבם של הרצוג, באמת, שבאמת אחד האנשים הגדולים במאה ה-10, הוא באמת ענק גדול של הגדולים, באמת. וזה נכון שהוא היה עשור, שקוע כולו בעניין מלחמת העולם השנייה, בעניין השואה וכל מה שקשור בזה, ולא, הכתבים שלו לא השאירו. אבל יחד עם זה, קשה לי, אני אומר שוב, אתה יודע, אין הוכחות מאוד ברורות, למרות שאני חושב שיש הוכחות, אני אספתי אותן בהרבה מקומות שאומרים לו משפט כללי, אומר את זה נתקן בתקנות, את זה נעשה ככה, את זה נפרש ככה. אתה רואה שהוא מבין שברגע שנפרש את חושן משפט, ברגע שהוא מונח על שולחנו של שופט, מה הוא חושב שיקרה? מה, הוא אוחז בדת נפוליאון, שיהיה קודקס, ואז אין יותר שאלות? הוא מביא, הוא יודע שזה לא הולך. אבל בכל זאת, הוא פותח דו-שיח. בזה, או לפחות זה הסתכלות, אני אומר, שוב, יכול להיות שאני כופה דעות מסוימות, או אני כופה את אחד האר, או אני כופה את הרעיונות של בית עצמי על הרצוג, אבל אני אומר, זה לפחות הסתכלות מסוימת, הוא לוקח... למה הוא כל כך התנגד למשפט העברי? תנועת המשפט העברי שכל כולה היה חזון של חידוש. כן. וההתנגדות העצומה, כל החזון החידוש הזה, לזה הוא התנגד. אז אני אומר, הוא... בסדר, אבל אני אומר, בוא נחשוב שוב מה הוא רצה, מה הוא רצה להרוויח כשהוא לוקח בית משפט חילוני, שם שם דיינים נוכרים, אומר, אבל תסתכלו לחושן משפט. תן להם תקצירים של חושן משפט. כן, אז מה... אתה אומר, הוא לא אומר במפורש, אבל אנחנו יודעים שהוא היה אדם פיקח. אז מה... טוב, זה אנימה, עבדים פתוחים, לא חד משמעיים, אבל בכל זאת רציתי להציע, אבל אני רוצה רק הערה קטנה לניר, זה לא בדיוק שאלה, אבל אני רוצה הערה, אני רוצה לזכור את מה שחשבתי לי כאן כשדיברת. דיברת, לפחות בחצי הראשון של ההרצאה, דיברת הרבה על הקושי להתאמה. על הקושי להתאמה, והצגת, אני חושב, צורה מצוינת, אבל אני חושב שכשאתה מסתכל היסטוריה יהודית במאה ה-19, אז יש כאן מתח שאיש המתעלם מצד אחר שלו בין הקושי להתאמה ובין הקושי לוותר על הזהות היהודית. זאת אומרת, היהודים, זה לא רק שהם רוצים להתאמה, הם גם שואלים את עצמם, האם אנחנו רוצים להישאר יהודים? ובמה אנחנו רוצים? אני חושב שהמאה ה-19 הצמיחה כל כך הרבה תנועות אינטלקטואליות ורוחניות יהודיות. מחוכמת ישראל והתנועה הרפורמית בתחילת המאה ה-19 ועד הציונות בסוף המאה ה-19 שהמכנה המשותף בכל התנועות הללו. אני רוצה להיות יהודי. במה, איך אני מאזן את המתח בין הרצון שלי לשמר את הפרטיקולריות היהודית לעומת הרצון שלי להיות חלק מהעולם. והלאומיות שיוצאת בסוף המאה ה-19 היא תגובה לרצון של תחילת המאה ה-19 להתפרק מלאומיות ולאחז בדת כן, התנועה הרפורמית, ולאחז בדת כמקום של הפרטיקולריות היהודית, לעבר הלאומיות. ואם אנחנו אוחזים בזה, אז אני רוצה לערער על מה שאמרת, שהניצחון של היהדות היא בהכרה של היהודים כעם. זה נכון ביחס למאה ה-19 של הציונות. זה נכון ביחס למאה ה-19, אבל זה לא נכון ביחס למאה ה-16 או ה-17. המאה ה-19, בגלל התנועות החדשניות של תחילת המאה ה-19, הראה את התפיסה של היהדות כעם. אבל זה בעצם חוזר לתפיסות שמקיימות קודם. אני מסכים.